כל אחד מאיתנו צריך לדעת, אחים יקרים, בדור הזה, העבודה הגדולה ביותר היא, וצדיק באמונתו יחיה. מי יקרא צדיק בדור הזה? מי שיהיה בעל אמונה. אמונה, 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 אמונה. לתלות הכל דבר רק בדבר אחד. ברצונו של מי שאמר והיה העולם. הוא אמר והיה וציווה ויעמוד. ולדעת, גם נפלתי, גם קשה, גם לא יודע מה, גם בעיות מפה, בעיות משם. אל תיכנע אח שלי. אל תיכנע! גברת, קשה לך, אל תיכני. יש קשיים, יש בלבולים, הילדים, הבעל, ההוא. יש לך בעיות עם אשתך, יש לך... אח שלי, זה הכל זמני, הכל זמני. פתאום יבוא האדון על ביתו, פאף, מגיע המשיח. פתאום, בסך הדעת, בום, מגיע המשיח. מה עכשיו? פתאום יבוא האדון ביתו, שיתפוס אותנו מוכנים. ומה אני מוכן? אני חי באמונה ובציפייה, ציפית לי שואה, אני מצפה כל הזמן, אני שואה אתך כיווין כולם, אני מצפה, מחכה, מייחל, אבל השתבח שמך ותעלה לעד. נכון, יש קשיים, אבל עם השיניים, עם השיניים, עם השיניים, אני ממשיך הלאה, אני לא מתייאש, אני יודע שזה הכל לטובה. אז היא מלא שחוק פינו, שאני אסתכל אחר כך, שיגיע משהו, אני אסתכל אחורה, אני אצחק, ואני אגיד, וואו, זה היה לטובתי. אוקיי, תרגע, תרגע כבר, תרגע, תפסיק לחשוב שאתה איוב של הדור, הכל טוב, אח שלי, תרגע עם השתיבה. הכל בסדר. יש בעיות לכולם. כל אחד יש את החבילה שלו, את הפקר לשלו, אז כל אחד בא עם זה, בא בקדוש, זה בא בחבידו, זה בא בקורתו. כל אחד... אבל, דבר אחד לא נשכח. יש לנו אב זקן. יש לנו את יעקב אבינו, את אברהם אבינו, יצחק, יעקב, אבות הקדושים. יש לנו את האבא הגדול בשמיים, שמגן עלינו ושוחח עלינו כל היום, כל הזמן, בלי הפסקה. יקום רוחני, יקום חורני, יקום כל המשוגעים האלה. כי אנחנו מטטא אותם בשנייה אחת לגיהנום.